פלנקטון שהוא חיות, זואו, מלשון זואולוגיה. לא מדוזה? במקרה הזה זה לא מדוזה, זה נקרא דינופלגלט, ושימו לב, יש לו כאן את השוטים האלה. השוטון הזה, פלגלה זה שוט, בעזרתו הוא שוחה ומסתובב במעגלים בתוך המים. מי שאתם רואים כאן, אלו הם ביצים של חילזון. הכל מיקרוסקופי, כן? פיצי פיצי. הם צפים בתוך טיפות מים. זוהי ביצה של דג. אם תשימו לב פה קרוב, תוכלו לראות את הלב שלו פועם. רואים? הדגיג הזה עדיין לא בקע מהביצה. מי שאתם רואים פה זה שלב תינוקות, איזשהו זחל סוג של מדוזה. למה הוא כל הזמן פותח וסוגרת ככה? הוא עושה כזה. ככה הוא שוחה. מה זה? זה זחל של תולעת. מי שאתם רואים כאן, זה גם כן סוג של פלנקטון, ואם תשימו לב, לריסים. עבור החיות הקטנטנות האלו, המים הם מקום כל כך צמיגי. זה כאילו אנחנו נשחה, תדמיינו שאתם שוחים בקערה גדולה של דייסה. באופן יחסי, המרקם כל כך צמיגי שהם יכולים להתקדם בו. המים יותר צמיגיים מהאוויר, ועבור יצור קטן, המים הם אפילו עוד יותר צמיגיים. כלומר, הריסים הקטנטנים האלו מאפשרים להם להתקדם, איפה שאנחנו צריכים ממש תנועות ידיים גדולות, הריסים הקטנטנים מאפשרים להם ממש להתקדם. עכשיו, חשוב לזכור שלא... מה אתה אומר? זה נותן להם להתקדם הרבה או קצת? באופן יחסי אליהם, הם יכולים להתקדם לא מעט. כמובן שבשבילנו זה מרחקים קטנים מאוד, אבל אנחנו גם יצור הרבה יותר גדול. אבל מה שחשוב לזכור זה שהיצורים האלו בשלבי חייהם הצעירים הרבה פעמים משתייכים לפלנקטון, אבל כאשר הם מתבגרים, חלקם הגדול הופך להיות יצור שכבר הוא לא פלנקטוני.